הטעות הגדולה ביותר של אזרחים ישראלים שיש להם תזכות להגיע לישראל על פי חוק השבות ולא יכולים לצאת מהמקום שהם גרים בגלל ההפגזות ברחובות. אנשי הסוכנות היהודית, אנשים של עתיד ממתינים להם בגבולות, ממתינים להם בלבנון, אני יכולה להגיד אנשים כרגע, יש למעלה מאלף ארבעה מאות שגם נמצאים באוקראינה, בין אם זה בגבולים, בולגריה, רומניה ואחרים שממתינים להגיע לכאן. עושים כל שביכולתנו כדי לסייע להם. באמצעות הזרוע הארוכה של מדינת ישראל, הסוכנות היהודית כפי שאמרתי, משם להביא אותם לישראל.